לבוקר עם הלוק שלה ביוקר לא בודק את המחיר לא צריכה לשאול את המראה במעלית אני יודעת מי הכי יפה בעיר כולם מחכים לה על הממתינה אם זה לא דחוף לה אז היא לא עונה לא עושה סיפור עושה מבלה בעטיל עם הפיג'אמה כך מספר ואז תמתין 052-538-164 תוסיף גם 8 הוא בטח לא מפסיק עכשיו להתקשר הבאתי לו מספר אחר מי זו? אין אחת שלא מכיר ואם אתה לא מכיר אותי אז יאללה שתי כוס מים כך אוויר הגננת כבר ידעה בגן שהיא מבזבזת לי את הזמן לימדתי את המורה שלי לאן לצאת מבוקש את כל הלוס שלי איבנטים כל המקר שלי מגנטים הרמת כל ביקש ממני בטים מזאת רוקדת על הבר כאילו אין מחר רוצה את המספר? 052-538-164 תוסיף גם 8 הוא בטח לא מפסיק עכשיו להתקשר אופס, הבאתי לו מספר אחר לפה אל תיגע תיזהר פן תיפגע תחכה עד מחר נו אל תיחס הכל בשביל הפן אל תתקשר כי אין לאן כולם יודעים שזאת אני